אוקיי, okay, חברים, בואו נדבר קצת על מניית פייסבוק, ואני רוצה להעביר לכם דעה שלי לגבי החברה, לגבי המניה, שימו לב, הדעה הולכת ככה. חדשות רעות על פייסבוק הן חדשות מצוינות למשקיעים של פייסבוק. אוקיי, okay, ככה, אז לפני שאני מתחיל חברים, אם אתם לא רשומים, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון. כמובן, כל מה שאתם רואים בסרטון לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי או המלצה להשקעה כלשהי. אוקיי, ככה, פייסבוק, חברים, פייסבוק, שימו לב, לאחרונה פייסבוק חוטפת תביעות, יש לנו פה כתבות, שימו לב, מ-ynet, מישראל היום, כלכליסט, ביס פורטל, ככה, תביעות ענק בארצות הברית לפרק את פייסבוק, כמובן ששימו לב, החדשות אוהבות לתת לכם נקודה צרה ונקודה של פאניקה על כל דבר בערך, כן? אני לא רוצה לדבר עכשיו על קורונה וזה וכל מה שהחדשות עשו שם, אבל אני אתן לכם דוגמה, לפני, לפני שבוע וחצי בערך היו הצפות ברמת השרון והוד השרון, ומה שכתבו בחדשות בטלוויזיה בשעה שמונה, המדינה מוצפת, יצאתי מחוץ לבית, אני גר בדרום, וראיתי שהמדינה לא מוצפת, אוקיי? על זה כמובן החדשות לא כתבו כי זה לא מייצר את הפאניקה, זה לא מייצר את הפעילות המוחית שהם רוצים לייצר. כמובן שגם אנחנו אשמים בזה, אנחנו אה, צורכים את הפעילות המוחית הזאת ומחפשים דרמה ופאניקה. אוקיי, אה, ככה, אז החדשות מתרכזות בפאניקה ולא באמת מראות לכם את התמונה המלאה על פייסבוק שעושה פעילות. הוא עושה כסף, הוא עושה הרבה כסף. Eh, כמובן, גם שהיא הופכת להיות איזה סוג של מונופול eh, eh, בסושיאל, אבל זה כבר משהו אחר. אוקיי, okay, אז eh, eh, כתבות מ-ynet, תביעות eh, ענק בארצות הברית, לפרק את פייסבוק, ישראל היום, eh, הממשל בארצות הברית דורש לפרק את פייסבוק. Eh, כלכליסט, העבר, העבר של פייסבוק חוזר לרדוף אותה, והפעם יהיה לה קשה ללמדת ממנו. שימו לב, כל הכתבות האלה, למשקיע שלא מנוסה, הוא פשוט אומר, אוקיי, פייסבוק יורדת לי קצת, אני מוכר, אני יוצא. אוקיי, והוא לא מבין שבסך הכל, וכנראה, כן, עוד פעם זה סוג של הערכה שלי, זה לא איזה, זה לא איזה המלצה או משהו כזה, כנראה שפייסבוק מייצרת פה איזה מחיר כניסה נוח יותר. ועכשיו אני אתן לכם את הסיבות למה באמת החדשות הרעות האלה הן חדשות טובות, שימו לב. Uh, סיבה מספר אחת, uh, ברגע, ברגע, אוקיי, okay, אז סיבה מספר אחת, שוב, uh, ברגע שהממשל מכוון אליך את הזרקור, אפשר להבין שאתה חזק והולך להיות חזק יותר, אוקיי? Okay? מבינים שהחברות האלה שמופנות אליהם היום תביעות שזה פייסבוק, גוגל, אמזון, אפל, כל החברות הענק האלה, ברגע שמכוונים מן זרקור, אפשר להבין שהחברות האלה חזקות והולכות להתחזק אפילו יותר. Eh, סיבה מספר 2, eh, חדשות רעות על המניה מייצרות לנו מחיר. מחיר יותר נוח לכניסה. אוקיי? Okay? Eh, אז מה שאני עושה כרגע לגבי פייסבוק, למרות שהיא יורדת לי קצת למרות שזה לא כזה הרבה, אבל אם היא תירד אפילו למחירים נוחים יותר, אני מאמין שאני אפילו אוסיף לאזור ה-260 או ה-250, כרגע אנחנו בהפסד של מינוס 3.4% עליה. אוקיי? וכמובן, עוד פעם, זה לא איזה המלצה. סיבה מספר 3, שימו לב, סיבה מספר 3, למה חדשות הרעות האלה, של פירוק החברה רק יכולות לעזור לנו למי שמשקיע בפייסבוק. שימו לב למה, פירוק החברה ייצר לנו לפחות פי שתיים ערך למשקיעים, ולמה? פייסבוק מורכבת היום מפייסבוק, שזה פייסבוק ומסנג'ר, שיש להם איזה 1.6 מיליארד משתמשים, יש להם, את... יש להם את אינסטגרם עם איזה מיליארד משתמשים, יש להם את וואטסאפ עם מיליארד ומשהו משתמשים, אוקיי? אם עכשיו פייסבוק רק מנפיקה את וואטסאפ לבד, יכולה להנפיק אותה בשווי מטורף, אוקיי, של אני לא יודע כמה. אם היא נגיד מנפיקה את אינסטגרם, יכולה להנפיק את, איסט... את אינסטגרם גם במחירים מצוינים. ככה שאם אה, פייסבוק באמת יצטרך לפצל את החברות האלה, אנחנו נקבל לפחות פי שתיים ערך, כי יש שם המון המון חברות שמחוברות ביחד. ומביאות המון המון עיניים ומייצרות לנו המון המון כסף. אוקיי, אלו היו הסיבות, שימו לב, ברגע שהממשל מתכוון אליך זרקור, אפשר להבין שאתה חזק והולך לא להתחזק. שתיים, חדשות רעות על המניה מייצרות מחיר יותר נוח. שלוש, פירוק החברה הולך לייצר לנו לפחות. ושתיים, ערך למשקיעים. אוקיי, עכשיו בואו סתם ככה נסתכל קצת על ה... גרף מחיר של פייסבוק שללא לא ספק יש לו קצת אה, אה, חולשה כרגע אבל עדיין המניה השנה שימו לב המניה השנה 38% אחוז, אנחנו מכרנו אותה. בואו נלך לתיק שלנו. נלך לעסקאות הסגורות. בואו נראה בכמה מכרנו את פייסבוק. מכרנו את פייסבוק. פוזיציות סגורות היה לנו שתי פוזיציות אני חושב מפייסבוק או שלוש. שימו לב אנחנו מכרנו אה, פוזיציה אחת גדולה מאוד. של תשע יחידות עם 61 אחוז, ומכרנו ב-43 אחוז, ומכרנו ב-2 אחוז. Okay, אוקיי, אז בסך הכל השנה, פייסבוק כבר עשתה לנו כסף. אבל אני uh, מאמין שגם שנת 2021, שנת הפוסט קורונה, פייסבוק, uh, פייסבוק תמשיך לכיוון המיליארד וחצי ולכיוון ה-2 מיליארד. כן, זה נשמע מספרים הזויים, אבל... Uh, יש כמה וכמה חברות שבכיוון של המיליארד ושתי מיליארד, אוקיי? Uh, זה לגבי פייסבוק, חברים. זה לגבי פייסבוק, בואו נראה אולי קצת uh, נדבר על הגרף. נפעיל עליה כלים קצת. Uh, אינדיקטורים. בואו נראה. נפעיל עליה אינדיקטורים. מה אני חושב שכרגע היא עדיין נמצאת בסוג של... Uh, סוג של מכירה כרגע אני חושב, כן, יש עליה הרבה הרבה לחץ מהממשל ומכל העניינים, בואו נראה. אפשר לראות שבחודשי, בחודשי המניה קנייה עדיין, ותכף אני אראה לכם למה, נגדיל. אבל לפני זה אולי נסתכל על השבועי, נסתכל על השבועי לפני זה, נראה איפה אנחנו עומדים בשבועי. אוקיי, אז בשבועי אנחנו נמצאים... מבחינת ה-MACD שמסמן לנו מומנטום אה, ושינוי אה, מגמה, אפשר לראות שהקו הכחול פה אה, מתחת לקו הכתום וכרגע אנחנו אה, בתקופת הזמן השבועית, אנחנו במכירה. אה, מבחינת ה-RSI, מבחינת ה-RSI שנותן לנו אה, קניית יתר ומכירת יתר, אנחנו לא במצב טוב כל כך. כן, אז בוא נגיד שאת הזמן הקצר, פייסבוק עדיין תראה לנו חופשה, אבל אה, לטווח הארוך, בואו נראה מה קורה בטווח הארוך, שימו לב שאנחנו ב... בקנייה ללא ספק. שימו לב למקום הזה, הקו הכחול עובר את הקו הכתוב למעלה, וגם ב-RSI אנחנו אפילו מתחילים לעלות למעלה, אז... אוקיי, אז אה, נסכם את זה. שמבחינה טכנית פייסבוק נראית פחות טוב לזמן הקצר, אבל טוב לזמן הארוך. נראית יותר טוב לזמן הארוך, כמובן שזה לא איזה המלצה או, או איזה משהו כזה. אז זה העניין לגבי פייסבוק חברים, זה העניין לגבי פייסבוק, דיברנו על ה... למה... למה חדשות רעות על פייסבוק הן חדשות מצוינות למשקיעים בפייסבוק. חברים, עד כאן הסרטון הזה, אם אתם אוהבים את התוכן, תירשמו, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון, כמובן, כל מה שאתם רואים בסרטון לא מהווה תחליף, ליעוץ מקצועי, או המלצה להשקעה. יאללה חברים, נתראה בסרטון הבא.